סרטון גיימינג של TML גיימינג, הפעם בחסות TMS. קיבלנו פה מארז, אני רוצה לפתוח פה את המארז, דרור. דרור, בוא פה מיד, אני אומר לך, בוא. מה המצב היתרים? אז היום, כמו שאמרנו בתחילת הסרטון, יש לנו מארז איפון תור בחסות TMS. קיבלנו אותו מתנה לעשות עליו ריוויו, להגיד לכם מה אנחנו חושבים עליו. וואו, תשמע, בתמונה שלו הוא נראה קטנצ'י. תשמע, הכל זכוכית? הכל. הוא מגיע עם 4 מעברי RGB, הוא כולו זכוכית מחוסנת. וההפתעה, אחרי שאנחנו הולכים לעשות ריוויו, ביקורת על ה... מה אתה עושה עם הפטיש? אז אחרי שאנחנו נעשה ביקורת ונגיד לכם מה אנחנו חושבים על המארז הזה, אנחנו הולכים להגריל אותו לאחד הצופים. אוקיי, יהיה לכם לינק למטה אם אתם רוצים להירשם. כמה שיותר צפיות יהיו על הסרטון הזה, תעזרו לנו לשתף אותו. יש לנו עוד דברים מגניבים כאלה שאנחנו הולכים לעשות בעתיד. בסדר, אז זה תלוי בכם, כמה שאני אקבל יותר תמיכה, ככה אנחנו נראה דברים הרבה יותר מגניבים שלכם. מארז מוקף בזכוכית, כמו שקלפוס אמר, שזה נורא מגניב ודי ייחודי לנקודת מחיר הזאת של 380 שקל. גם ארבע מעברים RGB שמגיעים גם לטווח המחיר הזה, וקונטרולר למה? ארבע מעברי RGB, 3 מקדימה, 1 מאחורה, ויש לו עוד קונטרולר פה מאחורה, בשביל שליטה בכל המעברים האלה, ו... גם במהירות שלהם דרך אגב. כן, המהירות נשלטת דרך המארז, יש פה סוויץ' קטן שתכף נראה מקרוב, וגם בצבע. שנשלט דרך המארז. אנחנו הולכים להרכיב פה ככה טיק טק, שפה כוח ולוח חם, כדי שנוכל להדגים את כל הפיצ'רים של המארז, ונחזור לכם מיד אחרי המונטאז'. אז מה יש לנו להגיד בסך הכל על הקייס הזה? שוב פעם, יחסית לטווח מחירים שלו, הוא מגניב לגמרי. עולה 380 שקל, זה לא כל כך הרבה, הוא מגיע עם 4 מעברים, RGB, built-in, יש להם כל מיני פריסטס שאתם הולכים לשלוט בהם כאן, מהקדימה של המארז. הוא כולה זכוכית, יש לו גובה ממש סבבה, מהרצפה, זה אומר שלא ייכנס לכם הרבה אבק, וגם יש פה הרבה תנועה של אוויר. המרווח שיש בין הזכוכית לבין המארז, זאת אומרת שמאיפה שנכנס האוויר לתוך השלושה מעברים הקדמיים, זה בסדר גמור. המארז גם מנוקב פה למעלה, זה אומר שגם פה יש לכם עוד זרימת אוויר שיכולה לצאת החוצה. סך הכל נחמד, כאילו, שוב, הכל ביחס לתקציב, ובשביל 380 שקל לקבל 4 מעברי RGB, יחידת שליטה, שאפשר לחבר אותה אגב ישירות ללוח האם בשביל לשלוט ב-RGB. מארז שהוא בעצם מורכב בזכוכית מכל הכיוונים שלו, זה בהחלט לא מובן מאליו. לרוב בשביל מארזים שהם עם זכוכית מכל הכיוונים, צריך לעלות יותר לכיוון ה-600 שקל. משהו כזה, כן. אז יש פה פער של זה כמעט פי 2, או כמעט חצי במחיר. אל תצפו פה לקבל איזה לי אנד לי, או איזה מארז סופר היי אנד של קורסר, אבל שוב, ביחס לתקציב, זה נראה אחלה של מארז, מאוד חמוד, מאוד נחמד, אין לו גמישות בשלדה, והאמת שגם הרכבנו בקטנה לוח אם וספק, אבל זה היה תהליך מאוד נוח וקל, להעביר קבלים, יש פה די הרבה מקום. יש לכם מספיק מקומות להעביר את כל הקבלים שתצטרכו. עוד משהו אחד שלא אמרנו, יש לכם פה עוד מקום להוסיף עוד שתי מעברים של 120 מילימטר כל אחד. או 140. מ-40. המארז הזה גם תומך בקירור מים בהרבה גדלים ובהרבה סוגים. אני באמת לא רואה שום סיבה
לא להאמיץ על המהלז הזה. אם זה בתקציב שלכם ואתם רוצים ליהנות ממהלז שהוא באמת סבבה, אני הייתי הולך עליו בכיף. טוב, אז חבר'ה, כמו שאמרנו, אנחנו מגרילים לכם, הצופים, את המארז הזה. בחסות TMS, ותודה רבה להם עוד פעם ששלחו לנו את המארז הזה, ונתנו לנו להגריל אותו לכם, הצופים. הפרטים של ההגרלה והקישור להגרלה נמצאים למטה בתיאור הסרטון. אם אהבתם את הסרטון הזה, תנו בלייק. אם לא אהבתם, אתם יודעים מה לעשות, תנו בדיסלייק, כי אתם הייטרים מלוכים, מלוכים, מלוכים! אם אתם רוצים לראות עוד תוכן בסגנון הזה, תנו לנו בסאב, יאללה, נתראה בסרטון הבא. פרשס. הפעם? לא לדאוג, השארנו לכם קצת פיל.